חגי מימון, תגיד לי, על מה המחיבות האלה בסוף? כלכלה או ביטחון? גם וגם. אי אפשר לקחת את הכלכלה מהבחירות הללו, מחירי הדיור, העניין של פערי המעמדות, הסיפור של יוקר המחיה, כל כך מהדהד אצל אנשים מצד אחד. מצד שני, למה אני חושש שיום אחרי הבחירות, אלה שניצחו בשם הכלכלה יעסקו רק במדיניות, ביטחון ונסיגות? יהיה גם וגם. גם כאן אני מקווה שמי שמבטיח יחליט שהפעם הוא גם מבצע, ואני מניח שחלק מהעניין של הפריחה הכלכלית, שאלת על כלכלה, שזה נתניהו, זה אולי הפתרון המדיני. עכשיו היה מאמין, ועכשיו בתוכנית שלנו. בבקשה. ראש בראש. בוחרים ובוחרות, מתלבטים ומתלבטות, צפים וצפות, חדשות טובות, עוד שבוע וקצת, זה נגמר. או שזה רק מתחיל, חגי? זה נגמר וזה מתחיל, ככה זה עובד. כי יש לי איזה סיוט כזה שעדיין בבוקר הבחירות, למחרת עוד לא נדע בעצם מי ניצח. מאוד יכול מישהו להיות. מישהו לא יתנדד על אחוז החסימה, וכל אחד יגיד ניצחתי, גם הרצוג וגם נתניהו, אולי לפיד. אבל פנית אל הבוחרים והבוחרות, והם כן. את שלהם כבר עשו במצב נכון. הזה, ואז מתחילים עם תוצאות הבחירות. אני חושב שיהיה מסובך מאוד, לכל צד. תראה, אולי זה, אולי רמזתי פה קצת למתלבטים ולמתלבטות, לצפים ולצפות, שקחו את זה בחשבון, שאתם מוצאים מפלגות נישה, אולי זה יגרום לתוהו ובוהו כזה שלא נצא מזה. אבל זה לא לגמרי ישכנע אותם. אמינו משמאל, כן. מה אפשר לעשות? כי יש לא מעטים שיש להם הסתייגויות ממנהיג הימין, ויש מי שמסתייגים ממנהיג המרכז-שמאל, ואז הם מחפשים לעצמם את הנישות, והנישות באמת באמת הן בעייתיות ביותר ומייצרות את הקושי להרכיב ממשלה. כל ממשלה, כן. זה ילווה אותנו. כרגע זה נראה ככה. זה לא חדש. אלא אם כן נקום באמת להפתעה מרעישה והושגה הכרעה בניגוד לכל הפרשנים והפרשניות ו... זה לא נראה שזה הולך לשם ברגע זה. תראה, עד עכשיו, מערכת הבחירות הזאת, אם אפשר כבר להתחיל לסכם אותה, לליכוד לא כל כך הלך, לימין, כל מיני תקלות ופרשות שהוא לא חשב עליהם מתחילת הדרך, ולשמאל הלך די חלק, עד שבא העניין הזה, עם הסכם העודפים, שמתברר, תראה, שהרשימה המשותפת, לא, היא לא רואה במלך, בנתניהו היא לא רואה מועמד שלה, אבל אפילו בהרצוג היא לא מוכנה על הסכם עודפים, שזה כמעט פיקוח נפש. אין לי אכזבה יותר גדולה מאשר האכזבה מהם בהקשר הזה. מדוע? מפני שאיימן, המנהיג שלהם, היושב-ראש, הוא טוען כל הזמן שהוא בא על מנת לייצר פרק חדש ביחסי יהודים וערבים במדינת ישראל, שיתוף פעולה, דאגה גם לעניים היהודים וגם לעניים הערבים, דאגה לשכבות החלשות, מיסוי, דיור, כל הדברים שמציקים לכולם, הוא אומר, מציקים גם לנו, אבל גם ליהודים, וצריך ללכת ביחד. והנה פתאום ברגע מבחן, מרץ, לא בדיוק. מישהו אחר, זאת הייתה ההצעה, שמרץ תהיה איתם בהסכם עודפים. אז מה המסקנה מזה, חגי? תראה, על הסכם עודפים אתם לא מסוגלים לחתום עם ערביי ישראל, איך תעשו שלום עם הפלסטינים? אני אגיד לך, אתם, קודם כל, בשחר הקמתה של הרשימה המשותפת, הם החליטו שם שיש זכות וטו לכל אחד מהשותפים. ומי שאתה יודע, התנועה האסלאמית, היא אשר תרפדה את האפשרות ללכת ביחד. כלומר, אני לא מוכן לראות אותה מקשה אחת, אבל ההחלטה היא מאכזבת, היא מאוד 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 מקלקלת גם להם, כי אני מכיר יהודים פה בארץ הזו, שהיו מוכנים ללכת ולהצביע לרשימה המשותפת בשם הבוסט הזה הארץ, של כן. ההליכה המשותפת, אברומבורג ואחרים וכיוצא בזה. לפי דעתי, העובדה שהם מסרבים ללכת עכשיו להסכם עודפים, לא תעשה חיל גדול בהקשר להצבעה יהודית לרשימה שלהם. אז אולי זה טוב ליהודים, ליהודים בשמאל, אולי זה טוב לזהבה גלאון, אנשים ש... אולי זה טוב לזהבה גלאון, ואני לא כל כך מתנגד שזה יהיה טוב לה, ואולי זה טוב גם למחנה הציוני, כי
כי ליהודים לא כל כך קשה להצביע למחנה הציוני. יש דרך אגב גם ערבים שמצביעים לרשימה הזו. כן, יש אני חושב גם כמה ערבים שמצביעים אפילו למפלגות ימין, אבל מאלה זה... אני שמעתי אתמול, ראיתי אתמול תוכנית עם מישהו ממרר שמספר שהרוב במרר לך בפעם האחרונה הצביע לאריה דרי. כן? עכשיו, זה לא פלא בעיניי, מפני שהוא היה בעמדות כוח בעבר, והביא כסף, והביא... בוא נגיד, הוא לא יהיה שר הפנים, לא נראה לי שהוא יהיה שר הפנים, אולי שר, לא יודע, דתות. זה תלוי אצל מי. אצל ביבי יכול להיות שהוא יהיה שר הפנים. תראה, חגי, אנחנו נמצאים כבר אחרי השבוע הדרמטי של הנאום בוושינגטון, אבל זה אולי היה במוקד מערכת הבחירות. תזכור אותי מישהו זקוק לזה. As Prime Minister of Israel, I can promise you one more thing. Even if Israel has to stand alone, Israel will stand. But I know that Israel does not stand alone. I know that America stands with Israel. I know that you stand with Israel. ברשותך, לפני שאתה תגיד לי ככה שניים, שלושה משפטים לסיכום הנאום הזה מנקודת מבטך, נזמין פה אורחת שלנו שלא נזקקה לכיתוביות בעברית, העיתונאית קרולין גליק. בבקשה. ג'רוזלם פוסט, גם מעריב, גם כתבה ספר שעוד נדבר עליו, ספר חדש, שנוגע, אני חושב, למערכת הבחירות. וגם, אתה יודע, היא האורחת הראשית של תוכנית הסאטירה, הכל שפיט בערוץ אחת, כל כך הרבה קובעים. על אישה אחת. על אישה אחת. שלום, מה שלומך? בסדר. שלום חגי, שלום חגי. היית שם בקונגרס? לא, אני הייתי בירושלים. בירושלים, ונו, תשמעי, את בכל זאת, בימין, מותר להגיד את זה? כן, אפשר להגיד את זה. ולא שמעתי מישהו בימין שאומר מילה רעה אחת על הנאום הזה. האמת היא שזה היה נאום מחשמל. זה היה, אני חושבת, הנאום הכי טוב שהוא נשא אי פעם, וזה היה ניצחון מאוד גדול לארצות הברית, לישראל, סליחה, בארצות הברית, ונאום מאוד מאוד משמעותי, שאנחנו כבר רואים שזה משנה את המציאות הפוליטית שם. כבר, כן. כן, לגמרי. מאוד, מאוד מאוד אפקטיבי. וכל הכבוד לך. חגי, אולי אתה מוכן פה להגיד, וואלה, זה היה נאום גדול. תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. כל פעם כשמראים את הנאום הזה ואת ה... מופע הזה שביבי והשגריר, שגריר נתניהו בארצות הברית, ארגנו שם. השגריר דאומר, כן. כן, שהוא שגרירו של נתניהו באמריקה. שגריר ישראל. כל פעם שרואים את הנאום הזה, אני עובר יסורים קשים. מה שמלמד שזה היה נאום מוצלח. אני מוכרח לומר שבעניין הזה, כל התוכנית, המופע, הסטנד-אפ, אבל זה לא היה סטנד-אפ קומדי, אלא סטנד-אפ אוביישן במקרה הזה, היה מאוד מוצלח מבחינתו של ביבי. אלא שאני חושב, לא, אני לא חושב שהוא היה מוצלח מבחינתה של ישראל, אני חושב שמבחינתה של ישראל הוא היה ממש ממש הרסני. אבל מבחינת ביבי נתניהו והקמפיין שלו, זה היה קרש הצלה, מפני שהליכוד עושה קמפיין גרוע ביותר. ומרגיש את עצמו במצוקה איומה, ועושה טעויות, והתסריטים שלו עם אבו לוטי מהחמאס. מיד נגיע לזה. אבל קרולין אומרת שזה כבר עוזר, למה את מתכוונת? לישראל, זה מאוד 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 עוזר לישראל. כן, לישראל, לא לליכוד, כן. מדרבן את הקונגרס לפעול. אנחנו רואים עכשיו שהמנהיג רוב הרפובליקני בקונגרס, מיץ' מקונל, רוצה להגיש עכשיו את הצעת חקיקה שיטיל סנקציות על איראן, אם היא לא מקבלת את ההסכם עד סוף ה... והדמוקרטים יהיו בעד? כן, זה כל העניין. למה בעצם... שמעת את ננסי פלוסי? אבל ננסי פלוסי, ננסי פלוסי... היא בכתה. אז מה היא בכתה? לא, היא גם הרימה... קרולין, לא, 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 אני כן, אני דווקא... את מציגה סיטואציה לא קיימת. זה לא נכון. הדמוקרטים לא יעבירו חקיקה כזו בקונגרס. לפי התקשורת הישראלית, כן? לא יעבירו חקיקה כזו בקונגרס. מומחית לארצות הברית, קרולין. לא אמריקה, אבל אני חושב, תראה, זה שיש מקונן אחד שבאמת הכין הצעת חקיקה... לא, זה מננדס וקרק, דמוקרט ורפובליקני. מי מהם
הולך לעמוד לדין על איזה, על איזה עניין. מה זה משנה לצורך לא, לא העניין? לא, זה משנה מאוד. לא, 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 זה לא משנה, כי זה רק מראה עד כמה שהממשל בטראומה עכשיו ובמצוקה. כי הם רואים שיש שם את הקולות. הרי יש אחת, אני לא זוכרת, אני מצטערת את שמה, שהיא אחת מאלו שהחרימו את הנאום, נציגה שחורה בבית הנבחרים, שאחרי הנאום שהיא ראתה בטלוויזיה, כי היא נשמעה לקולו של הנשיא והחרימה אותו, והיא אמרה, עכשיו אני מבינה למה זה היה כל כך חשוב שיגיע לכאן, ואני עומדת עם ישראל, ואני חושבת שזה הסכם רע לאמריקה, ואנחנו לא יכולים ללכת עם זה. אז אם היא אומרת את זה, אדרבה ואדרבה, השאלה עכשיו זה רק עניין של איך הפוליטיקה האמריקנית מתפתחת. אנחנו, מה לעשות, לפחות התקשורת הישראלית לא מבינה בזה בכלל, אבל לפחות היא ידעה להגיד 30 שניות אחרי שראש הממשלה סגר את הפה שלו, שזה לא עשה שום דבר וזה לא יעשה שום דבר. זה לא נכון, אנחנו כבר רואים איך שהדברים מתפתחים שמה בצורה מאוד חיובית ביחס לנתונים שמוצבים בפנינו מבחינת הממשל. אני רוצה להגיד לך משהו, אם היינו יושבים ככה בארבע עיניים, הייתי אומר לך בואי נתערב שהקונגרס לא יעביר חקיקה שתמנע מהנשיא לקבל החלטות בהקשר להסכם הזה. אבל ההסכם הזה, למה לא נתערב פה? זה בסדר, אפשר. ולא היה כל כך צריך למהר ולרוץ. הנה צרפת לא מרוצה כל כך מן העניין. אולי זה גם להשפעה על נתניהו. צרפת צריכה את הנאומים בקונגרס כדי להבין את הסיטואציה. ערבים, תשמע, זה גם הערבים וגם הצרפתים עשו את זה כי הם קיבלו רוח גבי מנתניהו. קראתי בתרגום של העיתונות הערבית, אני לא זוכר את השם לבושתי, מישהו ברכיב אמר שם, תגידו מה שתגידו על נתניהו, הפעם הוא גם ישמענו. ימות המשיח. מה שאני רוצה להגיד לכם פה הוא, לא, זה אינטרסים משותפים. מערכת היחסים עם הנשיא היא חמורה ביותר. ואני מודאג מאוד מפני שיש לנו אינטרסים בעיקר צבאיים, אבל לא רק, גם כלכליים, שאני לא, וגם, אגב, של וטואים באום ובמקומות אחרים, שאני לא פתוח לגבי העמדה האמריקאית מכאן ואילך. הייתה פה די הרבה יריקה בפרצופו של הנשיא האמריקאי. היה פה תכמון מאחורי גבו כדי להרים הצגה כזו. אוי, מסכן. וזה לא עובר כל כך בקלות. אתה לא לבד בדעה הזאת. אוי, מסכן אובמה, זה מסכן. כזה מסכן. אובמה לא לבד, אובמה לא לבד. יש את מאיר דגן, שהופיע בעצרת בכיכר רבין, עצרת השמאל, והשמיע שם דברים נוקבים. אויבים אינם מפחידים אותי. אני חושש מההנהגה שלנו. אני חושש מהיעדר חזון, מאובדן דרך. יש לנו מנהיג שנלחם במערכה אחת בלבד. המערכה לשרידותו הפוליטית לעצמו. תשמע, מאיר דגן, לפחות הוא כך לפני שנתיים, שלוש, כן, יש מסיבת עיתונאים, אולי זה כבר יותר מזה, ואמר שהוא נגד תקיפה באיראן. יכול להיות שדעתו התקבלה. נתניהו הולך בשיטות דיפלומטיות, זה גם לא טוב. אני חושב שאפשר להגיד הרבה דברים. הנאום של נתניהו, בניגוד למה שדגן אמר בכיכר, כן הוכיח מנהיגות. אתה יכול להגיד שזה טעות, אבל מנהיגות הייתה פה. הייתה פה סוג של מנהיגות, אבל גם היה פה מענה לצורך דחוף לאחז בקרש הצלה בתוך מערכת הבחירות הזו. וזה היה חכם מבחינתו. אין לי בכלל ספק שזה היה חכם מבחינתו. כן, חודש, השמאל תקף אותו, אז יש לך עושה וושינגטון. אבל אני רוצה להגיד משהו דגן. תראה, דגן, אין ספק לגבי תרומתו לביטחון ישראל. אני לא רוצה להגיד פעמיים, פעם אחת כחייל ופעם שנייה כראש המוסד. בשמאל לא כל כך אהבתם אותו בעשור הקודם, עד שהוא פתאום... לכן אני יכול להגיד את זה. עכשיו תראה, אני באמת חושב... הוא היה קילר, הוא נחשב כקילר כזה, כאחד מהחבורה של אריק שרון. רגע, בסדר. אדם מוקצה מחמת קיצוניות. אסור היה למנות אותו לראש המוסד. כן, נגדו שהוא יהיה ראש המוסד. מה שיפה זה שהוא אמר כאן היעדר חזון. בדיוק הוא אריק שרון, וזה הלך כל כך טוב בעזה. הוא באמת צודק, באין חזון ייפרה עם. והוא לא מרגיש שיש פה ראש ממשלה עם חזון. הוא מרגיש שיש פה ראש ממשלה סרדן, שרק שרידותו האישית עומדת על סדר היום שלו. כאיש מארץ מאז ומעולם, שתי הפתרון, שתי המדינות אם לא יהיה, אז אנחנו נכחם. מה לעשות? הרי על זה אנחנו בוודאי עוד נדבר כאן בהמשך, אבל אני רוצה להגיד משהו לגבי דגן, לשמוע מאקוניס, חבר הכנסת אקוניס, ומחברת הכנסת רגב, שדגן הגיע לשם מפני שלא אישרו הערכה של הקדנציה שלו מעבר לשמונה שנים,
זה זילות שאין כדוגמתה, וגם מי שאומר את זה לא מכיר את האיש. האיש הזה, ברמה האישית, במישור האישי, מאוד מרגיש חובה, גם אישית כלפי נתניהו, כי נתניהו עזר לו אישית בהישרדותו. כן, אנחנו הרגשנו.